שלום לכולם, היום הגיע לי שתי חבילות, הראשונה מאמזון והשנייה מאיביי. נתחיל בזה. אני חושב שזה המתאם לאייפון 5. לא, זה כבל לאייפון 5. זה כבל לאייפון 5. עלה לי ממש זול והגיע ממש מהר. כבל באורך הרגיל כמו המקורי, הכבל עצמו לא מקורי. פה יש קבלה של הקנייה. תבינו, קניתי את המוצר ב-30 למרץ והוא היום הגיע ממש מהר. טוב, נפתח את המוצר השני. אני חושב שזה $1 בגלל הכובד. נפתח, נראה. בהתחלה חשבתי הוא לא יעבור במכס, אבל עבר חלק בלי שום בעיות. כן, זה $1 שהזמנתי. מהתרשמות ראשונית נראה טוב. טוב, עכשיו נראה את האופציות שלו. שנייה. זה פותחן בקבוקים. פותחים. שנייה, אני אוציא את הכל. קשה להוציא, שנייה אחת. שנייה. טוב, חזרתי. אחרי שהוצאתי את כל האפשרויות, יש בו 11 אפשרויות, ממש קשה להוציא. טוב, אז כמו שכבר אמרתי, זה פותחן בקבוקים. נעשה זום. הראשון פותחן בקבוקים. השני, אם אתם מצליחים לראות, מחזיק מפתחות, אם אני חושב. השלישי משייף. הרביעי פותחן, אם אני חושב, של טונה וכדומה, ומברג. אחרון למברג. עכשיו פה יש שכחתי, פה באחרון יש אין לי מושג מה זה. אותו דבר גם פה בראשון. פה מספריים. נבדוק אותם שנייה. קשה קצת. לא משהו, לא גוזרות. נעשה על דף חלק אולי. טוב, אז על דף, מה שכן זה חותך דפים רגילים. הנה, כמו שאתם רואים. טוב, עכשיו זה המספריים, שנייה, נחזיר אותם. פה זה מסור עם שיניים קטנות. זה מסור עם שיניים טיפה יותר גדולות. וזה סכין רגילה. כמו שהיא נראית, לא ממש חדה. נראה אותה. דברים קטנים היא חותכת, נראה על דברים יותר רציניים. טוב, אז
בעיקרון העולה עלה $3, משלוח יחסית מהיר. אם תרצו אני אתן לכם קישורים לכבל או לעולה. טוב, יאללה ביי.